שיער הוא חלק מאוד חשוב מהביטחון העצמי שלי, הוא נותן בי גבריות ונותן בי כוח. התחלתי להרגיש שאני מאבד שיער לפני שנה. כל מיני מקרים כאלה שהייתי מסתרק או משהו, אז הייתי רואה קצת נשירה. ראיתי שהשיער שלי לא מתייצב כמו שהייתי רוצה פעם, לא כמו שהייתי עושה פעם. וראיתי שהוא כבר נהיה דליל כזה, כי הוא לא היה כמו שצריך. היה לי לחץ נפשי מזה, והביטחון העצמי שלי ירד פתאום. ולא הרגשתי עם זה בנוח כל כך. הייתי חייב לטפל בזה. בדקתי באינטרנט, וממש הסתכלתי על איירסנטר, ואמרתי אני אנסה את זה. הלכתי, שאלתי גם מהצד, גם לקוחות, אמרו לי שהם מרוצים מהטיפול, והיה להם אחרי איזה 4-5 טיפולים כבר תוצאות וזה, אז אמרתי אני אמשיך עם זה. בסוף אחרי כמה טיפולים ראיתי שזה באמת עובד, ואנשים גם המליצו על זה, אז אמרתי אחרי שאנשים המליצו לי במקום מהצד, אז אמרתי אין מצב שזה עבודה בעיניים. צוות מעולה, הם מקצועיים מאוד, הם עושים הכל שהלקוח יהיה מרוצה. פתאום אני רואה שהשיער הפסיק לנשוב, הוא התאבא. ממש פתאום אני הייתי מרוצה, כאילו, הביטחון שלי קצת חזר לעצמו. אם אחד מהחברים שלי היה שואל אותי, תשמע, אני מאבד שיער וזה, אם יש לך מקום להמליץ לי, הייתי אומר לו, כן, יש לי מקום. הייתי אומר לו שירוץ לאיירסנטר, כי אני עשיתי שם טיפולים. והייתי אומר לו שגם לקוחות אמרו לי מהצד שהם ממש מרוצים מהטיפולים שלהם. וגם אני מאוד מרוצה. איירסנטר השם הזה נותן בי כוח, נותן בי גבריות. הם החזירו לי את הביטחון העצמי שלי. תודה רבה, איירסנטר.